ככה כל יום. וכמה פעמים. כמעט 8 שנים שתושבי שכונת נווה הדרים בפרדס חנה מחכים לפינוי בינוי. הדירות במצב רעוע ומתפרק, והפרויקט החדש תקוע בגלל קרבתו לקווי מתח גבוה של חברת החשמל. אבא שלי גר ברחוב מקביל, שזה גם קרוב לקרינה, והוא חולה סרטן, חולה אונקולוגי, והוא מקבל טיפולים עכשיו. אני לא יכולה לדעת, אני לא רופא, נכון, אבל אנחנו משערים שזה אחד הסיבות מהקרינה. קנינו לפני 20 שנה. אמא שלי אחרי כמה שנים חולה סרטן, ואני מתפללת שאף אחד לא יהיה ממשפחה יותר. אנחנו מרגישים זלזול מהרשות המועצה, אנחנו מרגישים הזנחה מכל הכיוונים. קווי המתח נמצאים בקרבה של 20 מטרים לבתים הישנים, ולפי דוח של מודד קרינה שבדק באזור, חלק מהדירות הן בטווח קרינה שגבוה יותר מ-4 מיליגאוס, התקן המותר. אז אני הזכרתי את הבית ואני סוחרת בית במקום אחר. עכשיו בורחים לדיירים, ואני כבר שבועיים רצוף, יום-יום, מביאה 2-3 אנשים, פשוט אף אחד לא רוצה להזכיר את הבית. ובנוסף היום אני עוד נמצאת במצוקה שאני צריכה לשלם שכירות, ואין לי מאיפה לקחת את זה, כי אני, יש לי בית גם במשכנתא עוד. היזם שרוצה לבנות 7 בניינים חדשים, לא יכול לבנות בגלל הקרבה המסוכנת לקו המתח. חשמל בבקשה, קרוב, לא, לא יודעת, אני חושבת 20 מטר, לא יותר מפה. כל שנה זה מצב באמת מאוד קשה לראות את זה, לכמה זה רטוב, קירות אחרי חורף, מאוד עצוב. עם המוזיקה הזאת אנחנו ישנים, של הטפטוף מלמעלה. המינימום אמרו לי 5,000 שקל, לאיתום הכוונה. זה המון, המון בשבילנו. מאוד מתיש. לשלוש קומות האלה אני צריך לטפס, שלא להגיד אם אני צריך לקניות או משהו כזה, אני נמנע מלבצע את זה. אז מה אומרים לנו בחברת החשמל? שבעבר היו מספר פניות של גורמים שונים להעתקת הקווים, אך לא נפתחה בקשה רשמית לבחינת הנושא. רק ששכחו להשמיט את המחיר לפתיחת הבקשה, 30,000 שקלים, ושהזזת הקו מגיעה לפי הערכות לעשרות מיליונים. במועצה המקומית של פרדס חנה אומרים לנו כי ראש המועצה נפגשה עם נציגי השכונה, ותמשיך לפעול לרתימת גופי ממשלה למען הזזת הקו, כדי לשמור על בריאות התושבים ולאפשר להם ליהנות מסביבת מגורים מחודשת. ככל שיקדמו את פינוי-בינוי, זה ישפר לכולם את החיים. בינתיים התוכניות של היזם מוכנות, והדיירים שחיים בבנייני עמידר הישנים כבר שנים, ממשיכים לחכות.